מחסום פוקוס בדרך בכניסה ליישוב בטל. הכניסה והיציאה מרמלה ללא בידוק, אין חיילים במחסום, אין חיילים בעמדה. הפקרות מוחלטת של ממשלת ישראל, אין חיילים בעמדה בכניסה לרמלה, ביציאה מרמלה. הנה תראו, תושב היישוב היהודי בבטל נכנס לעמדה, אין חיילים בעמדה. הפקרות מוחלטת, פקקים ביישוב, אין בידוק. אסון נורא יכול לקרות פה, שחס ושלום יהודים או חיילים ייכנסו לרמלה ואין חיילים במחסום. הפקרות מוחלטת של ממשלת ישראל, אסון נורא יכול לקרות פה. די להפקרות ממשלת ישראל, די להפקרות של תושבי מדינת ישראל. אין חיילים בעמדה.